הם רואים בטח גם את הפרסומת עכשיו שאנחנו מריצים על החינוך הטכנולוגי מקצועי, אז עמי, אני בעיקר לוקח מכאן משהו שתמיד עולה לי בראש, אני חושב על התוכנית שלנו. טכנולוגיה זה לא האישו, אין בכלל שאלה. אתה יודע, ניר, אני חשבתי על העניין הזה בוויקיפדיה, אנחנו נתנו אפשרות לבתי ספר להתחבר ולערוך ערך בוויקיפדיה כחלק מהלמידה, והאפשרויות האלה נמצאות. אני מסכים גם כשאני הולך חוזר אחורה, הייתי הרבה שנים מורה בכיתה, מכיתה ז' עד כיתה י' ד', לימדתי המון. גם בלי מחשב אתה יכול לעשות למידה משמעותית ולחבר תלמידים לתהליכי הלמידה, ולפעמים השאלה היא, יש לנו הרבה יחידות הוראה שדווקא אנחנו אומרים תיזהרו מהטכנולוגיה, יכולה לפגוע באיך שתלמיד יבין את הנושא. יש לנו דוגמה טובה מאוד בתחום של נפחים, שאנחנו חושבים שאם אתה רץ ישר למחשב, אתה יכול לאבד פה משהו. אני חושב שהמילה המרכזית היא חיבור. יש לנו הזדמנות לעשות הרבה יותר חיבורים, חיבורים בין בתי ספר, חיבורים בין תלמידים, חיבורים בינינו לבין האקדמיה. אני חושב שאנחנו לא מנצלים את הכוח שיש לכל לידע שיש, לניסיון שיש, ומפגש כזה הזדמנות מאוד גדולה. אז אני מודה לך, עמי, על ההזדמנות הזאת. כמו שאתה אמרת, השאלה היא אם זה יהיה מפגש חד פעמי, או, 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 או יהיה לזה המשך, יהיה לזה תוצאה, יהיה איזשהו המשך של השיח, ואני חושב שזה המבחן האמיתי.